שלום לכם, אנחנו עם עוד תוכנית של קפיצה בזמן. שמחים שהצטרפתם אלינו גם היום. כמו תמיד, אנחנו ננוע בין העבר להווה, נהיה עם אירועים שקרו, נחזור לחברי וחברות כנסת שכבר לא בכנסת, וגם נזכר שפעם היה פה שמח. גם. היום בתוכנית אנחנו נחזור לאירוע הקשה של חטיפת שלושת הנערים. נזכר בביקור הנשיא האמריקני הראשון בישראל, וגם בעוד ביקור, חשוב אולי לא פחות. נחזור להתבטאויות לגבי הוועדה לבחירת שופטים, נושא חם השבוע, וגם לתוכנית הסאטירה הרצינית הראשונה שהייתה לנו. יאללה, מתחילים. ב-13 ביוני 2007, שמעון פרס נבחר לנשיאה התשיעי של מדינת ישראל. ובכך הפך לאדם היחיד בתולדות המדינה שכיהן גם כראש ממשלה וגם כנשיא. ועל הדרך הצליח גם לסדוק ככה את התדמית שהייתה לו עד אז כאיש שלא ידע לנצח. בסיבוב הראשון בבחירות זכה פרס ל-58 קולות חברי הכנסת, ביתרון ניכר על פני יריבה ראובן ריבלין וקולט אביטל. בין השאר, בזכות התמיכה שקיבל ממפלגת קדימה וראש הממשלה דאז אהוד אולמרט, שהודיעו רשמית כי יתמכו בו. בעקבות זאת, בסיבוב השני, לא הספיק כמה שהוא זכה בסיבוב הראשון, אז בעקבות זאת פרשו ראובן ריבלין ואביטל מן המרוץ, ופרס נבחר בסבב בחירות שבו היה מועמד יחיד. בכך סיים פרס כהונה כמעט רצופה של 48 שנים כחבר כנסת. החל בכנסת הרביעית בשנת 1959, עם הפסקה של כמה חודשים, ככה ב-2006. תקופת הכהונה הארוכה ביותר לחבר כנסת בישראל. כמו כן הוא כיהן כשר ב-12 ממשלות שונות, שתיים מהן בראשותו. 5 שנים בדיוק לאחר היבחרו, ב-13 ביוני 2012, הוענקה לפרס על ידי נשיא ארצות הברית ברק אובמה, מדליית החירות הנשיאותית, אחד משני העיטורים האזרחיים הגבוהים ביותר בארצות הברית. הוא היה הישראלי השני, אחרי נתן שרנסקי, שזכה בעיטור הזה. והנה רגע ההשבעה לנשיאות כמובן. הנח את ידך השמאלית על התנ"ך, שע את ידך הימנית. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, ולמלא באמונה את תפקידי כנשיא המדינה. יחי נשיא מדינת ישראל. חברי הכנסת, לא חלמתי להיות נשיא. חלומי כנער היה להיות רועה צאן או משורר של כוכבים. והנה עוד רגע חמוד, גם הילדים שבאו לכנסת ידעו לתת לנשיא הנכנס את הכבוד הראוי. מי זה האיש הזה? שמעון פרס. ומה הוא הולך להיות עוד מעט? נשיא המדינה. איזה נשיא? התשיעי. יפה! עם עבר אחד, משהו, 12 ביוני 2014, רצח שלושת הנערים. 3 בחורי ישיבה נחטפים ונרצחים באזור חברון בידי מחבלים פלסטינים מחמאס. במשך 18 ימים נערכו חיפושים נרחבים ולא נודע מה עלה בגורלם. 3, אייל יפרח בן 19, גלעד שער ונפתלי פרנקל בני 16, המתינו באותו ערב לטרמפ בצומת אלון שבות. סמוך לשעה 10 הגיע לצומת מכונית המחבלים והם עלו לרכב. לאחר כמה דקות של נסיעה טלפן אחד הנערים למוקד המשטרה ולחש חטפו אותי. ובהמשך נשמעו צעקות במבטא ערבי וקולות ירי עמומים, אבל במוקד סברו שזוהי הטרדה ולא פעלו. אביו של גלעד דיווח על היעדרו למשטרה והתקשר במהלך הלילה שוב ושוב למוקדי ביטחון בניסיון לגרום להם לחפש את בנו. בסופו של דבר החלו פעולות החיפוש רק בסביבות השעה 6 בבוקר. 10 בלילה, 6 בבוקר. כך נשמעה הצהרה של דובר צה"ל, תת-אלוף מוטי אלמוז. עבד הקשר בשעות הלילה המאוחרות עם 3 נערים באזור גוש עציון, ומאז שעות הבוקר אנחנו עסוקים בפעילות מבצעית שמטרתה לחפש אחר האנשים ולהביא אותם. אנחנו בשעות האחרונות מרכזים מאמץ מודיעיני גדול מאוד ומנסים להתחקות אחר הנעשה עם הנערים האלה בשעות האחרונות מאז שהם נעלמו. 3 הנערים הובאו למנוחות בתחילת חודש יולי. ראש הממשלה נתניהו ספד להם. ב-18 הימים האחרונים נחקקו בליבנו, בלב העם כולו, דמויותיהם של אייל, גלעד ונפתלי. אזרחי ישראל למדו להכיר את פניהם, וגם אם לצערנו לא זכינו לפגוש בהם,
כפי שקיווינו, כפי שהיחלנו, נשבנו בקסם חיוכם, בעדינותם, בחדוות נעוריהם. יום למחרת הלוויה נחטף ונרצח על ידי יהודים בתור נקמה מוחמד אבו חדיר, נער פלסטיני בן 16 משואפת. רוצחי שלושת הנערים חוסלו כמה חודשים לאחר מכן בחברון בפעילות משותפת של צהל, הימם ושבק. במהלך 18 ימי החיפושים התבלטו בתקשורת שלוש האימהות שהעבירו מסר של חוסן ושל אמון בדרג המדיני ובכוחות הביטחון. הן גם הוזמנו לדבר במועצת האום לזכויות אדם בז'נבה. משפחות הנערים יסדו את יום האחדות בנושא האחדות בחברה הישראלית שבו עוסקים בישראל ובתפוצות. ועכשיו אנחנו אומרים שלום לרחלי פרנקל, אמו של נפתלי, זכרו לברכה. שלום לך. שלום, טוב. היי, אז אני, כאילו אני קצת מגמגמת כי אני גם אמא, לילד בן 16, והשאלה שאני חייבת לשאול אותך זה איך ממשיכים הלאה? קודם כל, עם המון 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 תמיכה. תמיכה קהילתית, תמיכה משפחתית, תמיכה מכל עם ישראל. באמת רמות שקשה לדמיין. אז זה לא מתווך לך את הכאב, את הצער, את כל הדברים החריפים באמת, אבל זה נותן חיבוק גדול, זה נותן מסגרת, זה לא משאיר אותך לבד, זה דואג לכל צרכיך, זה נותן יד בצעדים הראשונים כשאתה מרגיש שאתה באוט לגמרי. אז זה הדבר הראשון. ואני חושבת שכאילו, את קפצת ישר קפיצת ראש פנימה, אז אני אעשה את זה גם כן, אני אגיד שמכל שלל הכלים, הכלי המרכזי שלי הוא התחושה שאני יכולה להרגיש כאב, אני לא צריכה להפוך להיות הכאב שלי. אני יכולה להרגיש צער, אני לא צריכה להפוך להיות הצער שלי. כן, וואו. בתוך הנוף הפנימי שלי יש עוד כל כך הרבה, כן, הצלחות, כישלונות, חלומות, הרבה הרבה גוונים, וגם המון המון ברכה. אז לא יודעת, בעולם הזה של הצילום, אם אני עושה פוקוס על הכאב שלי, הוא בקלות יכול למלא את כל הפריים. כן. אבל אני חושבת שרובנו מעדיפים לצלם בעדשה רחבה, ואז יש מקום לעוד המון המון צבעים וצלילים וברכה וחוויות, ואת לא בוגדת, כאילו, מה שחסר ומה שכואב עדיין עומד שם במקום מרכזי, אבל הוא לא מה שמגדיר אותם. וואו, זה מה שיש לי להגיד, אבל כן, דיברת הרבה על התמיכה הקהילתית, וזה קצת מחבר אותי לשאלה, השאלה הראשונה שאלתה לי זה, האם חשבתם לעזוב וללכת לחיות במקום אחר? זאת אומרת, להגיד, לעזאזל האידיאולוגיה, בסוף החיים של הילדים שלי, זה עבר לכם? עברה לכם המחשבה הזאת בראש? לא רק שלא עברה, מעולם לא שמעתי את השאלה הזאת מראש, וכאילו עד עכשיו, ובתשע שנים האחרונות כבר שמעתי הרבה שאלות. אחד הדברים שאני הכי אסירה תודה עליו בחיים שלי, זה שלפני, כאילו, הרבה שנים לפני שאני נולדתי, ההורים שלי עלו ארצה מניו יורק. וככה גדלתי כאן, ילדותי הייתה כאן ואני מגדלת את ילדיי פה, וזה כנראה אחת המתנות הכי גדולות בחיים שלי. לא הייתי רוצה לגזול את זה מהמשפחה שלי, וחוץ מזה מה יש לי לחפש בשום מקום אחר, זאת אומרת, כן. לא יודעת, חיינו חיים טובים ובטוחים לפני, אנחנו חיים חיים טובים ובטוחים אחרי, זה היה כרוך בפצע גדול, אבל לא, לא, לא עבר לנו בראש אפילו. בטח לא אחרי שכולם היו כל כך מדהימים אלינו, התחושה שלנו הייתה, וואו, איזה אנשים נפלאים, איזה חברה נהדרת. הצורה שבה את מדברת, רחלי, היא כל כך מעוררת השראה, היא מתחברת באמת למקום שאתם תפסתם בשיח הציבורי באופן כללי, גם הנאום שלך באום, גם הרצון לייצר איזשהו שיח חיובי באופן כללי, את מודעת לתפקיד הזה שבעצם, לא יודעת אם לקחת על עצמך, אבל קיבלת?
במהלך כל האירועים, ההתנהלות שלנו הייתה מאוד מאוד אינטואיטיבית. זאת אומרת, לא התייעצנו ולא... פשוט מה שיצא לנו מהלב ומהבטן זה מה שעשינו, ניסינו שזה יהיה בשיקול דעת. במהלך השנים אתה מקבל פידבקים על מה החלק שלך בעניין. ולמשל עכשיו היה יום אחדות, וכשאבי, האיש שלי, דיבר, אז היה צריך לחשוב על, אז מה בעצם החלק שלנו, בטח בשנה כל כך בעייתית מבחינת השסעים והמצב החברתי. והתחושה שלנו הייתה שאם אנחנו יכולים, לפעמים לפחות, להרים מראה על החברה הזאת ולהזכיר לה למה היא מסוגלת, כמה טוב היא יודעת להיות כשזה צריך. בא לה בטוב. כן. אז אני חושבת שכן, ששם אני יכולה קצת להגדיר את, אוקיי, מה חלקנו? חלקנו, התזכורות של תראו למה אנחנו מסוגלים. הזיכרון, אני אישית לא מעניינתי נצחה של הבנים. כאילו, אני בתוך המשפחה, בתוך החברים, כן, אבל סתם ככה, את לא היית מכירה את הבן שלי, אין לי צורך שאת תזכרי את השם שלו. כן. אבל עם הזיכרון של מי היינו בתור חברה בתקופה ההיא, למה הצלחנו להגיע, כמה ומה היינו... ומה אנחנו מסוגלים בהמשך. כן, עם הזיכרון הזה יש לו עדיין עוצמה, אז אני שם לספר את הסיפור. שלך. רחלי פרנקל, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה לכם, תודה על הזיכרון. להתראות. 16 ביוני 1974, ביקור ראשון של נשיא אמריקני בישראל, ריצ'רד ניקסון. זאת 26 שנים לאחר כינון היחסים בין שתי המדינות. ניקסון, נשיאה ה-37 של ארצות הברית, הגיע לביקור בין יומיים בשלהי כהונתו, פחות מחודשיים לפני שהתפטר בעקבות פרשת ווטרגייט. בביקור הוא נפגש עם ראש הממשלה יצחק רבין, שנכנס לתפקיד שבועיים קודם לכן. איתו הוא דן בבקשות ביטחוניות, מדיניות וכלכליות שונות שהעלתה ישראל. כמו כן הוא ביקר במשכן הנשיא ובביתה של ראש הממשלה לשעבר גולדה מאיר. לכבוד מאיר, אגב, נערכה סעודה חגיגית במהלך הביקור בהשתתפות מאות אנשים, וניקסון שפך על גולדה מחמאות. הוא אמר את הדברים הבאים: היה לי הכבוד לערוך מסעות ביותר מ-80 מדינות. נפגשתי עם רוב מנהיגי העולם, מהם שנקראים גדולים ומהם שמכונים בתיאורים גרועים מזה. שום מנהיג שפגשתי, אמר ניקסון, שום נשיא, שום מלך, שום ראש ממשלה או מנהיג אחר לא גילה בפגישותיי עם האומץ לב, פיקחות, מרץ, החלטיות ומסירות גדולים יותר לארצו, מאשר ראש הממשלה גולדה מאיר. כך ניקסון, נשיא ארצות הברית. רגע מביך נרשם בביקור כשהנשיא שכח מאשתו פט. לאחר ששקע בשיחה עם השגריר האמריקני במלונו, הוא מיהר להיכנס למכונית בדרך לפגוש את הנשיא אפרים קציר, ואשתו, שהמתינה בלובי במלון, נותרה מאחור. היא נאלצה להסתדר ככה לבד ולהגיע ברכב נפרד לפגישה בבית הנשיא בירושלים. בתום הביקור בישראל, אגב, יצא ניקסון לירדן. כמובן, הכל היה מעודן יותר אז, אבל עדיין חגיגי ומרשים. הנה טעימה מטקס קבלת הפנים בנתב"ג. Well, Mr. President, Mr. Prime Minister, Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is for me, as I am sure all of you can imagine, a very great moment to be standing here, as the President has indicated, as the first president to be here in Israel. And particularly so because our two countries have been joined together in friendship from the time of Israel's birth as a nation. 11 ביוני 1961, לאצטדיון רמת גן מגיעים 45,000 צופים לצפות בכוכב הכדורגל הברזילאי פלא. פלא, או בשמו המלא, אדסון ארנצ'יס דו נסימנטו. נראה לי שהצלחתי להגיד את זה כמו שצריך. הוא שיחק בעמדות החלוץ והקשר ההתקפי, ונחשב על ידי רבים לכדורגלן הטוב ביותר בכל הזמנים. הפופולריות שלו הייתה כה גדולה ברחבי העולם, עד כדי כך שבניגריה, למשל, הוכרזה הפסקת אש למשך יומיים ממלחמת ביאפרה, כדי שאזרחי המדינה יוכלו לצפות בפלא משחק. האמת. מחקר שנערך בראשית שנות ה-70 גילה כי שמו של פלא הוא המותג השני בפופולריות שלו באירופה, שני רק לחברת קוקה קולה. אז פלא הגיע עם קבוצתו סנטוס לישראל במסגרת סיבוב משחקים באירופה במטרה לאזן את תקציב הקבוצה. כאן שיחקו הברזילאים נגד קבוצה מעורבת שכללה שחקנים של האלופה הפועל פתח תקווה ושחקנים ממכבי תל אביב. ב-90 דקות נכנסו לקופת סנטוס 60,000 לירות. זה היה משמעותי אז.
באותו היום תלמידי בתי הספר, בעיקר מפתח תקווה ותל אביב, סיימו את הלימודים מוקדם מהרגיל כדי להספיק לצפות בפלא. 20 דקות לסיום המשחק, עמד הקהל על רגליו והריע לכוכב שסיים את חלקו במופע. את החתימה שלו, הכרת המציאות של הכדורגלן העולה, ניסו רבים להשיג חלקם בהצלחה, וגם העיתונות הישראלית הייתה, איך לומר, כמרקחה. כולם רדפו אחרי פלא שהיה אז רק בן 20, ואתם מוזמנים להיזכר ברגעים שלו כאן בארץ הקודש. קהל רב ציפה במתח עצום למשחק הכדורגל בין הקבוצה הברזילית סנטוס לבין שחקני הפועל פתח תקווה ומכבי תל אביב. האכזבה שנגרמה לצופים באה בעיקרה מתוך היפותה של סנטוס, הנמצאת בסיור בין 40 יום בחוץ לארץ. דקות ספורות בלבד נראה כדורגל אמיתי על המגרש, ולאחר מכן, בייחוד במחצית השנייה, היו שחקני סנטוס אדישים לכל מה שהתרחש בשדה ולא מיצו את כל יכולתם. הוועדה לבחירת שופטים קיבלה בשבוע האחרון את המועמדים, ובהמשך השבוע תבחר. בצל המאבק על השינויים במערכת המשפט הישראלית, הפכה הוועדה ללב העניין. אנחנו פה להיזכר שגם אם היום המודעות גבוהה יותר, תמיד הפוליטיקה הייתה סביבה. נחזור ל-2012, לאמירה המפורסמת של ראש הממשלה נתניהו, הישר ממליאת הכנסת. פשוט שמרתי על עצמאות בית המשפט העליון, חוק לקצץ. את סמכויותיו, להגביל את סמכויותיו, גנזתי. חוק להביא לשימוע שופטים בוועדות הכנסת, גנזתי. חוק לשנות את הרכב ועדת הבחירה לשופטים, גנזתי. ולכן אין כאן, זה שאנשים מעלים הצעות, זה חלק מהדמוקרטיה. אבל המבחן האמיתי הוא מה עובר ומה לא עובר. והשופט שמגר אמר, הצעות לא טובות, סופם להיגנז. למה סופם? הם בקידומו של דבר נגנזים. כן, בלי מילים. הילד שקד הייתה שרת משפטים חזקה גם בוועדה. ככה היא ברכה בחדר קטן לסיכום של המהלך החשוב לאחר בחירת השופטים. עצת הזהב שיתרו נתן למשה הייתה, ואתה תחזה מכל העם אנשי חיל, יראי אלוהים, אנשי אמת, שונאי בצע. אלו בדיוק הפרמטרים שלפיהם גם אנחנו בוחרים את השופטים. נפל בחלקה של הוועדה הנוכחית זכות להוביל מהלכים גדולים של מינוי למעלה מ-230 שופטים לערכאות השונות. שונאי בצע? קצת פחות מתיישב עם שלושת הקפים, כוח כבוד כסף, אבל זה מה יש. עוד שרת משפטים ציפי לבני, הפעם כיושבת ראש המחנה הציוני, תקפה את שקד בחוסר הסכמה על מה תפקידו של השר בתוך החדר הסגור, ולא שכחה את ייצוג האופוזיציה. שרת המשפטים צריכה להסיר את ידיה מבית המשפט העליון. מול פוליטיקאים דורסנים צריך בית משפט עליון חזק. זה האינטרס של הציבור. אני קוראת לשרת המשפטים להשאיר את הרכב הוועדה לבחירת שופטים כפי שהיא בתיקון אחד נדרש. לתת נציגות לאופוזיציה במדינת ישראל בוועדה. כשאותה ציפי לבני כשרת משפטים מינתה את מני מזוז לשופט עליון, חבר הכנסת יריב לוין השמיע כבר אז את קולו, שמוכר לנו היום היטב. שוב בחירה בחדרי חדרים, שוב בחירה במחשכים, בלי דין וחשבון ציבורי, בלי יכולת לקיים דיון ציבורי אמיתי, שוב שיטה של חבר מביא חבר, בלי גיוון של המועמדים. אני חושב שההליך כולו הוא הליך פסול והגיע הזמן לשנות אותו. הטענה המוכרת על היעדר מגוון ועל חבר מביא חבר שממוחזרת גם היום, למרות שהיא כבר, איך לומר, מאותגרת עובדתית. חבר הכנסת בוז'י הרצוג, עוד קצת לפני מתווה הנשיא, אז חבר הוועדה בעצמו, השיב ללוין והיה משוכנע בשופטים הנבחרים. הוועדה הזו פועלת כבר שנה בהרכבה הנוכחי, היא פועלת בהרמוניה, היא פועלת באווירה טובה, מינתה מאות מינויים בכל הערכאות. חזרה לכהונה של הילד שקד, כשחברת כנסת יחסית אלמונית מהליכוד נכנסה לוועדה, נורית קורן. ידעה להסביר בראיון מה קורה שם באמת מבחינת שליטת העשרה. מה שהיה בפעם הקודמת זה היה בדיוק אותו דבר. השרה שקד היא יושבת ראש הוועדה, היא בעצם זו שמרכזת את הנושא, ואנחנו חברי הוועדה. לה יש את הסמכות לבוא ולהגיד, אני מטילה וטו, הוועדה לא תתקיים. אני רוצה רק להגיד לך שבעצם הכיפופי ידיים האלה, וכל המשחק וכל האגו שכל אחד בא ורוצה שהמועמד שלו ייבחר, זה משהו שקיים בתוך הוועדה ותמיד יתנהל.
זוכרים את כחלון, שנכנס לממשלת נתניהו במפלגת כולנו והיה המגן הרשמי של בגץ? אז הוא ידע טוב מאוד מה התמורה הפוליטית של השמירה שלו על שינוי הרכב הוועדה. יכול להיות שצפיתי פני עתיד, ובהסכם הקואליציוני החתמתי את כל השותפות, שאם רוצים לשנות את הרכב בגץ, או הרכב הוועדה לבחירת שופטים, או כל הנושא הזה של שלטון החוק, צריך את האישור שלנו. ונכון לעכשיו לא אפשרנו לעשות שום שינוי בתחומים האלה. והנה אסנת מארק, אשת הליכוד, שהביע בסבב המינויים האחרון את מה שיגיד היום כל משתתף במחאה נגד הרפורמה, ההפיכה המשטרית. לא מתאים לי. הוועדה לבחירת שופטים לא נועלה כפי שהיא מנועלת היום. השר אבי ניסן קורן מנהל אותה בדורסנות, בכוחנות מאוד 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 גדולה, ואתמול זה היה, מה שקרה אתמול זה היה הלכה למעשה, מה שהוא עושה פה, אין שום הידברות בין הצדדים. לשכת עורכי הדין והנשיאה והשר חברו כולם ביחד, ובמקומות כאלה שאנחנו לא יכולים להיות שלמים עם מינויים כאלה ואחרים, אני לא מגיע. ונסיים עם עוד חבר כנסת אלמוני יחסית, רוברט אילטוב, שהיה חבר הוועדה, ובראיון פוסט בחירות מסכם היטב איך היינו רוצים שימונו שופטים בישראל. קצת רגוע יותר. אני מאוד מרוצה, ואני חושב שזה ניצחון של כל חברי הוועדה, שבסופו של דבר הגענו לרשימה מוסכמת, שרוב המוחלט של חברי הוועדה הצביע לרשימה המוסכמת הזאת, ובעצם סיימנו את הפעילות שלנו בסוגיה הזאת בהצלחה רבה. אלה היו מועמדים של פשרה בסופו של דבר? זה תמיד, בסופו של דבר, כל המועמדים הם מועמדים של פשרה. והיום בפינתנו, איפה הם היום? חבר הכנסת לשעבר משה פייגלין מהליכוד, שלום לך. שלום ליאת. שלום, שלום. אתה יודע, השאלה איפה פייגלין היום היא כמעט קלישאה כשדנים באמינות של נתניהו תחת הכותרת מה קרה לאנשים שהוא הבטיח להם דברים. טוב, יש לי הרבה טענות מהותיות כלפי נתניהו, אבל בעניין של ההבטחה היא, זאת באמת קלישאה, משום שההבטחה היא הייתה תלויה בהכרח שהוא יקים ממשלה. לא יכול היה לתת לי תפקיד של שר בממשלה של... שהוא לא הקים. כן, אז איפה באמת אתה היום? הקריירה הפוליטית תפסה כיוון קצת אחר? אפשר לומר שהיא בהולד. אולי כשתהיה לנו פה פוליטיקה, אפשר יהיה לחזור אל הפוליטיקה, אבל אין לנו בישראל פוליטיקה, אם תרצי אני ארחיב על זה. בכל אופן, הקמתי את ערוץ התוכן ישראל מחר, וזה ערוץ למנויים שבו אני מעלה באופן קבוע מאמרי עומק, תכנים, סרטוני וידאו כל יום, ובכך אני עוסק יום ולילה. מה שמשאיר את היצירתיות ואת החיבור למציאות עובד כל הזמן, מאומן כל הזמן, ויש לי הרבה מה לומר. כן, בדיוק בקשר הזה בוא ניקח אותך לרגע נוסטלגי אולי, נאום הפתיחה שלך, נאום הבכורה שלך בכנסת. עלינו להרים שוב את נס החירות לעם ולעולם. רבים מדברים כאן על זכויות אדם. אני איתכם רבותיי. אתם לא יודעים כמה שאני איתכם, רץ לפניכם בכל נושא החירות ובכל נושא זכויות האדם, ואם שמתם לב, הדבר הראשון שעשיתי בכנסת היה להקים את השדולה הליברלית בדיוק למטרה הזו. אבל אני לא מאמין בחירות ובזכויות אדם שבאה מתוך טשטוש של זהות. מה אומר? יש שיאמרו שיש כאן סתירה, אתה יודע, החירות של אדם מול ההתעקשות שלך להתעסק בזהות שלו. כאילו, מה יותר חירות שלי מלהגדיר לעצמי מי אני ומה אני? היום אני מבין עוד הרבה יותר טוב מאז עד כמה החירות נובעת מתוך הזהות. כשאתה לוקח לאדם את הזהות שלו, את הזהות הכי בסיסית כבן אנוש, ואתה הופך אותו למשהו שהוא שווה ערך לבעלי חיים, כי למשל אתה אוכל סטייק, אז אתה רוצח, אם אתה אוכל ביצה, אז גזלת לתרנגולת את הילד שלה. כלומר, אין הבדל בין בני אדם לבעלי חיים, אתה לקחת את הזהות האנושית, לקחת את הזהות המינית, לקחת את הזהות המשפחתית, וכמובן את הזהות הלאומית, הפכת כולנו כביכול בני פורים, בחלל, בעולם הגלובלי הגדול, אבל למעשה אותרת את האדם משולם מכל קונסטרוקציית הזהויות, שהיא הבסיס לחירות שלו. אנחנו היום משועבדים יותר מאי פעם בעבר,
וראינו כיצד בקלות מועברות חירויות הפרט שלנו לחברות בינלאומיות, לארגון הבריאות הבינלאומי, למשל, קלעו אותנו בבתינו בתקופת הקורונה, ללא שום סיבה, הזריקו לילדים שלא מסוכנים בשום סיכון, זריקות שפגעו בבריאותם, למרות שידענו שהדבר הזה לא מעביר, לא מונע הדבקה. כן. אז בקיצור, אין חירות ליד, אין חירות בלי זהות, וכדאי שהצופים שלנו ישננו את זה טוב, טוב. כן. יש לי פה כנראה ויכוח איתך, אבל תפקידו של מי להגדיר את הזהות הזאת במסגרת החירות, אבל לצערי אנחנו לא יכולים להתעמק בזה, אני ממש זה, אני צריכה להתקדם איתך לשאלה הבאה, שגם מתחברת לדברים שאמרת לגבי הסיטואציה הנוכחית בפוליטיקה, ושאין פוליטיקה בכלל. אם בכל זאת יש איזשהו משהו מניסיונך במשכן הזה, שאתה יכול לתת טיפ לפוליטיקאים של היום. תראי, לפוליטיקאים אני לא יכול לתת שום טיפ, כי הטיפים שלי רק יזיקו לאלה, מה שהם רוצים להשיג. מי שבא לכנסת בתור קריירה, שלא יבקש לצאת ממני. מודעות זה יפה. כן, תשמעי, אם אתה בא בתור שליחות, אם אתה בא מתוך אמונה יוקדת באידיאולוגיה מסוימת, בדרך מסוימת, תדבוק בה. תדבוק בה, תזכור שאתה למען העניין ולא העניין למענך. כן. לצערי רב, כנראה שרוב חברי הכנסת באים כקריירה, ולהם אין לי שום טיפ. אני באתי לכנסת, כפי שראית מהשאלה הקודמת, אנחנו יכולים לחלוק על עניין הזהות והחירות, אבל משנתי סדורה, ואני יודע בדיוק מה אני רוצה לומר ולייצג. ולכן גם בסופו של דבר, כנראה מצאתי את עצמי מחוץ לפוליטיקה, זה לא תמיד הולך ביחד. מנגד, ההשפעה שלי הייתה אדירה. כן. ואני עדיין משפיע ונהנה מכל רגע. כן, ואתה גם זכיר, יש לתת לך את זה. חבר הכנסת לשעבר משה פייגלין, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה. ערוץ כנסת משדר בשבועות האחרונים סדרה חדשה בשם לצחוק או לבכות על שורשי הסאטירה הישראלית ואיך היא השפיעה על הפוליטיקה. אז אנחנו מנצלים את ההזדמנות כדי להיזכר בארץ נהדרת של פעם, שהיה פה שמח, ניקוי ראש המיתולוגית. ככה נראית הסאטירה של פעם, ועוד על הנושא אולי הכי רגיש שיכול להיות. אוטוטו יפורסם כבר מגיע הדוח שציפו לו שנה והעם מחכה לו במתח לראות אם ניחש נכונה אם דייק בהימור אם הצליח ורשם את הסימן הנכון מי הפסיד במשחק מי הרוויח מי נכשל ולמי ניצחון והעם מחסם ציפורניים ובודקים בטפסים מתרגשים מציצים בלי הרב בלוח למי 13 ניחושים למי 13 ניחושים גונן ברן סמפיקס איקס אולי שניים גונן שרון שתיים בטוח בחייך אריק דאדו זאת בעיה מצטרף אלינו לא אחר מאשר, אני די מתרגשת להגיד, טוביה צפיר, שחקן ניקוי ראש והאיש שיודע אולי יותר טוב מכולנו, סאטירה ישראלית, מה היא? שלום טוביה. שלום, שלום. שלום, ראיתי אותך מחייך, אפילו טיפה רוקד כשצפית בקטע. נוסטלגיה, 50 שנה אחורה. 50 שנה, מי סופר. תגיד, היה עובר היום קטע כזה, אתה יודע, רגיש, טוטו, ועדת הגרנט, או שנהיינו רגישים מדי, והכל נורא פוגע לנו בעצבים חשופים? לא, אני חושב שמבחינת ההצלפות והדקירות והרעל הסאטירי, שנמצא בתוכניות הסאטיריות, כמו ארץ נהדרת וכולי, הוא לא פחות חריף, אבל... זה מעניין שכל התוכנית שלנו, תוכנית ניקוי ראש משנת 74 ועד 77, עד המהפך, שבעצם הימין הישראלי מאוד כעס על התוכנית הזאת, בסופו של דבר הביאה את המהפך, בסופו של דבר תרמה למה. תרמה. השתנתה כן. סאטירה מאז ועד היום לדעתך? כשאתה מסתכל על זה... תראי, אני הייתי גם בחרצופים, ששם זה היה הרבה יותר בוטה, כי בובה, אתה יודעת, היו רק בובות ולא אנשים חיים, אז בובה יכולה להעיז ולעשות את הדברים הרבה יותר חריף.
אבל בגדול אולי קצת התבנו דרך בטלוויזיה, כי סאטירה הייתה מאז ומתמיד בעם היהודי, רק בואי נראה את מה ששלום עליכם עשה לעיירה היהודית, ולצחוק על עצמנו תמיד ידענו, שאני חושב שזאת תכונה מאוד בריאה, לצחוק על עצמך, לראות את עצמך בראי, ולפעמים אם לא, אם קשה לך, אז הסטריקאים עוזרים, עוזרים לך. כן. לראות את עצמך בראי קצת עקום. כן, לדעת לצחוק על עצמך, זה הסוד. תגיד, כשהסתובבת ברחוב באותם ימים, איזה תגובות קיבלתם מהציבור? אנשים אהבו לראות את, את המראה הזאת ששמתם להם מול הפנים? לא תמיד, לא תמיד. ואני אומר שוב, שוב השמרנים, בואי נגיד, השמרנות הישראלית, כן? מאוד לא אהבה את התוכנית. אני אפילו יודע על כמה מקרים שבהם ההורים, אנחנו היינו אז צעירים, הייתי אז בין 27-8 בקטע שראיתם. וואלה. וההורים היותר מבוגרים מאוד כעסו על התוכנית, והיו כאלה שבאמצע התוכנית שלפו את הטלוויזיה מהשטקר, וזרקו אותה מקומה רביעית למטה, ניפצו אותה. עד כדי כך. כן. יש מקרים כאלה גם. כן. אבל כן, קיבלנו תגובות קשות לפעמים. אני זוכר בשני מקרים קיבלתי תגובות ממש אפילו איומים. אחד זה שחיכיתי את נשיא המדינה אפרים קציר, הנשיא הרביעי נדמה לי, של מדינת ישראל, ודי לעקתי אותו, והאמת שזה פגע באנשים, לא משנה מאיזה צד הם היו, ימין, שמאל, אמצע, אבל השמרנות הישראלית לא קיבלה חיקוי של נשיא בכלל, כן. כי זה היה כמו יריקה על דגל. כן, אז, שמרנות לא אוהבת לשחות פרות שהיום קדושות. מה? אני אומרת שהשמרנות כן. לא אוהבת שחיטת פרות קדושות. נכון מאוד, ואני חושב שעושים את זה גם היום, על ימין ועל שמאל, וטוב שכך, כי בסופו של דבר גם הפוליטיקאים הם רק בני אדם, עם יצרים ועם המון המון אמביציות ואגו, כן, ואם לא נצחק, אז מה נותר לנו מהאתוס של ההומור היהודי, סך הכל? הכי טוב זה לצחוק, ועובדה, אני אומר, אם הדתיים אומרים שהדת שמרה עלינו במשך הדורות, אני רוצה להוסיף לזה גם את ההומור העצמי. אני איתך. טוביה צפיר, תודה רבה לך על הדברים האלה. רק נזכיר שהתוכנית לצחוק או לבכות משודרת בכל מוצ"ש בשעה 10 על גלגולה של הסאטירה הישראלית. אז אתם מוזמנים לצפות, היא באמת טובה. ממליץ, ממליץ לצפות. אני כן, גם אני. ולא בקלות זה בא לי. אנחנו מסיימים את הקפיצה בזמן שלנו להיום. תודה שהייתם איתנו. כל התוכניות זמינות לצפייה בערוץ היוטיוב של ערוץ כנסת. אתם מוזמנות ומוזמנים. שיהיה לכם המשך צפייה נעימה. שבוע טוב ונוסטלגי לחובבי הז'אנר. להתראות.